רידי <דידה> דפאיין, אנחנו מתחילים 12 שורות מסוף עמוד הקודם. תונו רבנו, 12 דברים שעלו אנשי אלכסנדרית רבי ישוע בן חנניה. שלושה דברי חוכמה. שלוש... חוכמה רשמה דברי הלכה. שלושה דברי אגדה. שלושה דברי בורות. המרש"א אומר בורות בחוכמת היצירה והטבעיים. ולפי שבזו רבים מן הפילוסופים טעו, כמו שאפרש, שגם הרשי אלכסנדריה טעו בחלק הזה, אכן אמר דברי בורות לפי טעותם. ככה אמר שם מסביר. ושלוש דברי דרך ארץ. מפרט את הברייתא. שלוש דברי חוכמה, מה הם שאלו? עזה והזהבה והנידה והולדת והמצורע שמתו. עד מתי מטמים במסענו כוונה באבן מושמה. אמר להן עד שעימוק הבשר, ואז ברור שהוא מת. אין פה מה לגזור מאחמת עילפון, כמובער למעלה. בת משולחת. אדם שגירש את אשתו, והיא התחתנה עם מישהו אחר והתגשה ממנו. אסור לו להחזיר אותה. כתוב בפסוק לאו, לא יוכל בעלה הראשון אשר שילך לשוב לקחתה. הוא עבר על הלאו ונשא אישה, ונולדה לו בת. האם הבת הזאת מותרת לכהן? מה היא לכהן? מי אמרי נקל וחומר? או מה, אלמנה לכהן גדול שאין איסורה שווה בכל, היא אסורה רק לכהן גדול. בנה פגום, ובתה אסורה לכהונה, זו שאיסורה שווה בכל אינו דין שבנה פגום והוא חלל. דין מה יש חילוק? מה לאלמנה לכהן גדול שהיא עצמה מתחללת? אז גם הבלד שלה מחולל. מה שאין כן פה, היא לא מתחללת. אמר להם, כתוב שם בפסוק, כי תועבה היא. אז אנחנו דורשים, היא תועבה ואין בניה תועבים והיא כשרה לכהונה. שאלה שנייה, שני מצורעים, שנתערמו קורבנותיהם זה בזה, וקרב קורבנו של אחד מהם. אז מה יעשה השני? יקריבו את הקורבן השני בשביל מישהו, אבל מה קרה? ומת אחד מהם, השני מטה עליו. הוא לא יודע מה לעשות. אם חברו, אם חברו היה מת כששני הקורבנות לפנינו, אז הוא היה הולך ומביא קורבן שלישי, קורבן אחר, וגמרנו ויוצא ידי חובה. אבל כאן, שחברו מת, ואנחנו לא יודעים האם הקורבן שהקרבנו זה של חברו, ואז הוא יקריב את הקורבן החי, והוא חייב בקורבן, או שכבר הקרבנו את הקורבן שלו, והקורבן החי זה של חברו המת, אז הוא לא יכול עכשיו להביא את קורבן בלי ספק, זה חולין באזורו, מה עושים? אמר להם כותב נכסיו לאחרים והווה עני, ויש לנו כלל שאני, במקום להביא כבש לחטאת, מביא, כבשה לחטאת, מביא עוף. הוא מביא חטאת העוף הבא על הספק. ויש לנו כלל שחטא שעוף אפשר להביא על הספק. זה לא נקרא חולין מזור, כיוון שמולקים אותו. אם הוא חולין אז זה סתם נבלה, זה לא עבודה. שאתה מראה והואי אשם. הרי אם מצורע צריך להביא גם אשם. ואני גם מביא כבש לאשם. איך הוא יביא אשם? עומר, שמואל, הסיפור הזה מדובר כבר כשקרב אשמו לפניכם. אומר שי שש, רב שישע, אז גברי רבי כשמואליה מקיאה מילתא. איך יכול להיות כמן? מו נפשך. אנחנו עכשיו, הגמרא תביא את המחלוקת במשנה. יש לנו מחלוקת גדולה. מצורע צריך להביא חטוס, צריך להביא אושום. זה הוא מביא ביום השמיני, אחרי שהוא כבר מחכה שבעה ימים. אבל בתחילת הארתו, הוא מביא ציפורים. שתי ציפורים חיות טהורות, ועושים שם את כל הסדר של תחילת פרשס מצורעים. התורה נתנה דין למצורע עשיר ודין למצורע עני. מה קובע את המצב? נתנה, נקרא את הגמרא ואחר כך, תוך כדי זה יבואר. איכר בי יהודה דאמר אשם קבע, וכיוון דקבע לאשם בעשירות לא מוציאים מה איתי חטאס בדלוס. דתנן, נקרא את המשנה ואז נבהר. מצורע שהביא קורבן עני והשיר, או עשיר והני, הכל הולך אחר חטאת דברי רב שמעון. רב שמעון אומר, זמן הקרבת הקורבן חטא זה קובע. אם שהקרבנו חטאת הוא היה עשיר, גם את האשם יביא כעשיר. ואם הוא היה עני, אז הוא נחשב כעני. יצא ידי חובה בקורבן שהוא הביא. ורבי יהודה אומר, הכל הולך אחר אשם. אם בזמן שהוא הקריב את האשם הוא היה עשיר, אז איך שמואל כאן אומר? מדובר שהוא כבר הקריב את האשם כשחברו היה חי, ואז הוא היה עשיר. מה יעזור שהוא יפקיר עכשיו את כל נכסיו, או שהוא ייתן לו את המתנה לאחרים? הרי כבר נקבע שהוא חייב להביא קורבנך עוסקי עשיר. רבי אליעזר בן יעקב אומר, הכל הולך אחר ציפורים שמביאים בתחילה. אז עוד פעם, אומר רב שיש הסכמו משימועון סובר. אם הוא סובר כמו רב יהודה, אז כיוון שהוא הביא אשם כעשיר, הוא כבר עשיר, הוא לא יכול להביא קורבן עני. ויקרא רב שמעון, דאמר חטאת קבעה. אז אם כן, אף על פי שהוא הקריב את האשם, אם עכשיו הוא נהיה עני, הוא יביא חטאת כעני. לפי רב שמעון לא צריך להגיד שהוא הקריב את האשם. אף אגב דלא קרב אשם, ניטי אחר. למה? כי רב שמעון סובר שאפשר להביא אשם על הסופק. איך? דושא מינא לרב שמעון דאמר לייטי וליטני. הביא קורבן אשם ויגיד תנאי. הרי את האשם, איך זורקים את הדם שלו? שתי מתנות שאין ארבע. ונותנים אותם למטה מחוטא הסקרה. אז הוא יגיד. הקורבן הזה, אם אני חייב אשם, אז הרי הוא אשם. ואם אני לא חייב אשם, אני מביא אותו לשלומי. דתניא, אמר רב שמעון למחרת, יום למחרת הטבילה, שזה יום של הקורבנות שלו, מביא אשם ולוגו עמו, ומעמידו בשער ניקנור ומתניע לה ואומר, אם מצורע הוא, הרי אשמו ולוגו עמו. ואם לאו, אשם זה יש על מי נדבה. ואותו אשם טעון שחיטתו בצפון, וטעון מתן בעונות כמו אשם, ושמיכה ונסחים ותנופה וכזה ושוק. כמו שלמים. ונאכל לזכרי כהונה ליום ולילה, כמו השם. ולא הודו לו חכמים לרב שמעון. למה? מפני שמביא קודשים לבית הפסול. כי אולי זה יישאר אחרי יום ולילה, ולא יגמרו לאכול את הבשר. ואם זה שלומים, עוד יש לנו יום לאכול. בכל אופן, אז אם שמואל סובר כרב שמעון, הוא לא צריך להגיד שכבר הקריבו אותה שם. עונה הגמרא שמואל סובר לה כרב שמעון בחדה, בדין הזה שאחת עוסקובעת את המצב שלה. מצורע, ופה נגלה בחדש, שהוא סובר שלא מביא משם על תנאי, כדי שלא להביא קודש ולנבט את הפסול. ממשיכה הגמרא שלושה דברי אגדה. כתוב אחד אומר, כי לא אכפוץ, יש פה תיקון. כתוב אחד אומר, כי לא אכפוץ במות המת, וכתוב אחר אומר, או כתוב אחד אומר, כי חפץ השם לעמיתם. מתרץ הגמרא כאן ועושים תשובה, כאן ושאין עושים תשובה. כתוב אחד אומר, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. וכתוב אחד אומר, יישא השם פניו אליך, אז הגמרא דורשת את זה לשון של משוא פנים. עונה הגמרא כאן קודם, גזרק דין, כאן לאחר גזר דין. כתוב אחד אומר, כי בחר השם בציון. וכתוב אחד אומר, כי על אפיו על חמתי הייתה לי העיר הזאת, למן היום אשר בנו אותה עד היום הזה. תרצת הגמרא, כאן קודם שנשא שלמה את בת פרעה. זה בחר השם בציון. כאן, לאחר שנשא שלמה את בת פרעה, שלושה דברי בורות. אשתו שלות, מהו שתטמא? נחשבת מתה. אמר להם, מת מטמא ואין נציב מלח מטמא. בן שונמית, מהו שיטמא? שהוא מת ואלישע החיה אותו. אמר להם, מת מטמא ואין חי מטמא. שאלה שלישית, מתים לעתיד לבוא. צריכין הזעה של שלישי ושביעי לתאר מטהרת או אין צריכין. אמר להם, כשיחיו נחכם להם. כי יכדאמרי, לכשיבוא משה רבנו מהם, הוא כבר יענה לנו תשובה. שלושה דברי דרך ארץ. מה יעשה אדם ויחכם? אמר להם, ירבה בישיבה, וימעט בסחורה. אמרו, הרבה עשו כן ולא הועילו להם. אלא יבקשו רחמים ממי שהחוכמה שלו. שנאמר, כי השם ייתן חוכמה, מפיו דעת ותבונה. טונר הבכי, למשל, למלך בסב ודם שעשה סעודה לעבדיו ומשגר לאוהביו ממה שלפניו. ככה, הקדוש ברוך הוא שולח לאוהביו מהחוכמה שהיא שלו. אז מה יקומשת ממנו בזה שאמרת בהתחלה, ירבה בישיבה וימעט בסחורה? דהה בלא הלא סגיא. יבקש רחמים בלי להרבות בישיבה, זה לא יועיל. מה יעשה אדם ויתעשר? אמר להם, יישא וייתן באמונה. אמרו לו הרבה עשו כן ולא הועילו, אלא יבקש רחמים ממי שהאושר שלו, שנאמר לי הכסף אל יעזור, מייקום אשמא, לא נדעו ולא אהל, לא אשגי. מה יעשה אדם יהיו לו בנים זכרים? אמר להם, יישא אישה הוגנת לו, ויקדש עצמו בשעת תשמיש, רשמו בצניעות. אמרו הרבה עשו כן ולא הועילו, אלא יבקש רחמים ממי שהבנים שלו, שנאמר הנה נחלת השם בנים, שכר פרי הבטן. מייקו משמלון, בלו, לא מי קומש מלון דה לא אוסאגי, מי שכר פרי הבטן, מה זה הפירוש המילים האלה? אומר הבחן מבבחני, לבזכר שמשים עצמם בבטן, מלהזריע, כדי שתזריע אשתו תחילה, נותן להם קדוש ברוך הוא שכר פרי הבטן. עד כאן, דף עין.